אם לא פותחים לך את הדלת, אתה לא תצליח לבעוד בדלת בעצמך. אני זוכר את הדקות הראשונות שאנחנו מגיעים לבית שען, שמש, אין לה צבע אפילו. מרחוק אני רואה ילדה, והיא באה עם הציץ, אפילו היא לא אמרה לי כך, אז היא נתנה את זה. הציץ, ואז היא אמרה לי שקוראים לה גילה, אני אמרתי שקוראים לי פבלו, והלכנו לשתול ביחד את הציץ. ועם שנייה לפני זה הייתי טיפה עצוב, אחרי שבריר שנייה הייתי כבר שמח. דבר הכי פשוט. בואו נגרום להם להרגיש בבית. בבית ביחד. מתנדבים ללוות עולים חדשים. חייגו לסוכנות היהודית. להבין שיש אנשים שונים ממך ולקבל את זה. רציתי ללמוד משחק. בבחורה. כולה שנתיים בארץ. לא היה לי מושג אפילו למי לפנות. יום אחד פתחתי עיתון, מודעה קטנה כתוב דוד גרינברג, בית ספר לקולנוע ותיאטרון. קבעתי פגישה, נכנסתי למשרד, אני רואה איש ענק. חיכיתי שיגיד, את יודעת עברית? כלום. אז אני אומרת לו, זהו. הוא אומר לי, אוקיי, בהצלחה. הוא סגר את הדלת? לא יודעת כזה, רציתי לצרוח, יאה! פעם ראשונה שהרגשתי שאני שווה, אני כמו כולם. בואו נגרום להם להרגיש בבית. בבית ביחד. מתנדבים ללוות עולים חדשים. חייגו לסוכנות היהודית. באותן שעות שהייתי עם אילן, התחושה הזאת של להיות עולה חדש נמחקה. אני מגיע לארץ, זה גיל 15, לא כל כך מרצוני. כל הזמן הלכתי לפסנתר, זה היה סוג של עוגן שלי לבטא איזושהי סערת רגשות. ישבתי פשוט לבד באיזה אולם ספורט וניגנתי קצת. הוא בא אליי אילן ודיבר איתי. פשוט בא אליי באופן הכי טבעי. הוא היה שם בזמן הנכון. אם להתכוון, בלי להתכוון, יצא ככה, לא יצא ככה, אבל הוא היה שם. בצורה הכי מדויקת יצר לי נחיתה רכה. בואו נגרום להם להרגיש בבית. בבית ביחד. מתנדבים ללוות עולים חדשים. חייגו לסוכנות היהודית. העולה שבשבילו זאת מהפכה אדירה, שהוא קורע את עצמו מהמסגרת החברתית שלו בחוץ לארץ ונכנס, מגיע למציאות חדשה, שמי שמלווה אותו בתהליך הזה יהיה משפחה ותיקה. בבית ביחד היא תוכנית של הסוכנות היהודית, שבה משפחות ותיקות מלוות משפחות עולים חדשים בשלבי הקליטה וההתארות שלהם בחברה הישראלית. משפחת שוסהיים מרמת גן מלווה את אנדרי שעלה מאוקראינה ומשרת בצהל כחייל בודד. כל הזמן חשבתי על מה לדבר, ככה. מה להגיד? כשאנחנו התחלנו לדבר, אז זה ירד, פחד ירד. משפחת צילקר מאשדוד מלווה את הזוג הצעיר וסקז, סטודנטים שעלו לארץ מארגנטינה. ישבנו, וזה ערב נחמד, ונצרה שפה משותפת. ומשם זה התפתח לדברים נוספים. עם הזמן אנחנו להכיר עליכם. עליכם. משפחת אהרוני מאשדוד מלווה את בני משפחת פרישי שעלו לארץ עם שתי בנותיהן מארגנטינה. וכל המטרה הייתה לקבל או להתקשר עם זוג שיש לו ילדים בגילים שלנו, פחות או יותר. אם שלנו איזשהו קשר, איזשהו לגרום לאיזשהו חיבור בינינו. את האמת, פחדנו. פחדנו ממה שהוא יביא לנו. אנחנו לא מכירים, לא כמרנו, אנחנו באים איתך, שלא תביא לנו פתאום, לא יודעת איזה מין סוג של אנשים, אנחנו באים לראות מה קורה. החיבור נעשה לפי מכנה משותף. זה לא סיטואציה של עוזר ונעזר, זה סיטואציה של מחברת בין אנשים. דיברתי איתו קודם, ואמרתי לו שהוא צריך להבין את איך השבת נראית אצלנו, כי אנחנו משפחה דתית. באתי לפה, אנחנו ישבנו על השולחן ארוחת ערב, וגם אני שאלתי שאלות, כאילו, מה, כאילו, איך זה הולך? ממש השתלב מאוד יפה באווירה של
המנוחה ושל הארוחות, והיה מאוד כיף. הם לבד פה בארץ. את מי שהם מכירים זה רק עולים חדשים. אין להם חברים שיודעים עברית כמונו, אז הם נעזרים בי. לימוד זה לא חייב להיות כלכלי. זה להיות חבר שלהם, אז להכניס אותם לחבורה שלנו. התוכנית בבית ביחד מקיימת פעילות חווייתית משותפת למשפחות המשתתפות בה. הקצב של המפגשים, התדירות שלהם, זה תלוי אך ורק ברצון של שני הצדדים. ישראל זה כמו מרמר, הכל מרמר. ואנחנו כמו, אוקיי. לא קלה היא, לא קלה דרכי. אני חושב שאנחנו מהווים, עבר לחברות, גם איזשהו מספר טלפון שאתה מתקשר אליו כשקורה משהו. זה נותן לך סיפוק, זה קודם כל עוד חברים. אתה אומר שזה עוד חבר. והתחברנו כמו משפחה. ממש התחברנו. אני חושב שזה מאוד חשוב שידע שיש מישהו בשבילו כאן. זה אני מרגיש, שאני לא לבד. בלי כסף, בלי שום דבר, רק עם הלב. עד עתה הצטרפו לתוכנית בבית ביחד אלפי משפחות ותיקות ומשפחות עולים חדשים. בסוכנות היהודית מצפים להצטרפות של אלפי משפחות חדשות בכל שנה.